פרשת השבוע, נתינת התורה הקדושה. והיא ביום השלישי ביות הבוקר. והיא קולות וברקים וענן כבד על ההר, וקול שופר חזק מאוד. הזוהר הקדוש מפרש, כל זה נעשה ברוחניות, בפנימיות של כל איש ואישה. ענן וערפל וכל שופר וברקים ורעמים, כל זה מצבי נפש האדם. הכל בכדי להכין את האדם, את הנפש שלו, בהתפעלויות שונות, לקראת התגלות האלוקים. ואיפה האלוקים מתגלה? גם בנפש האדם. גם הר סיני הוא בנפש האדם. לפי ההסברים שהזוהר הקדוש מסביר, מדובר הכל בנפש האדם.